פרשת השבוע, פרשת שמיני. ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. ויהי ביום השמיני. מקום שכתוב ויהי זה לשון צער. וכאן היה צער, אין לך צער גדול מזה, שבאותו היום, היום השמיני למילואים, היום שנטל עשר עטרות נטל אותו היום, ושני בני אהרון, נדב ואביהו, הקדושים והטהורים, שניהם נסתלקו. אין לך צער גדול מזה, ביתה צדיקים מכפרת, לכן גם כן אנחנו קוראים את הקריאה של אחרי, בפרשת החרמות, אז מוזכר שני בני אהרון ביום הכיפורים, ביתה צדיקים מכפרת, והזוהר הקדוש אומר שיש עניין גדול, אם אדם יכול להתעורר בבכי, על הפטירה של שני בני אהרון, נדב ואביהו, זה דבר גדול, זה לא קל בכלל, אבל אם אדם יזכה, זה דבר גדול מאוד, גדולה שמיתת צדיקים מכפרת, לכן אנחנו גם כן מזכירים את זה ביום הכיפורים, לעורר את הזכות שלהם. אני זוכר שכשהייתי בישיבה בפורת יוסף, אז אני הייתי קורא בתורה, ועלייה של כהן ביום הכיפורים, אז היו מעלים את ראש הישיבה, חכם שלום. וכשהוא עלה לעליית כהן, אז הוא שם תלית על הראש, ואף אחד לא לידו. רק אני עומד לידו, אף אחד גם לא עומד לידי. ככה שליד התיבה... אתה היית קורא את זה בתחום? אני הקורא בתורה, אני הבעל קורא. אז אני עומד לידו. הוא בצד ימין שלי, ואני בצד ימין של הספר תורה, ואני בצד שמאל, ואני קורא. עכשיו ראיתי שכשאני התחלתי לקרוא, וידבר השם אל משה, החרמות, שני בני אהרון, אז הוא ככה ממש... אני לא יכול להפסיק את הקריאה ולהסתכל עליו, לראות למה הוא ככה, אבל הבנתי שהוא עורר את עצמו בבכי. בשביל, כמו שכתוב, שאדם יעורר את עצמו בבכי, שני בני אהרון, שהם, יש כמה פירושים... מצאו את קרב לתורה, מה רוצה? יש כמה פירושים על מה נפטרו שני בני אהרון, על מה יצא הקצב, והקרבה משזרה, שלא נשאו נשים, שעברו מתי יפטרו שני... משה ואהרון, ואנחנו נגיד את זה, שנכנסו שטוי יין, כן, הרבה, יש הרבה פירושים. אבל מכל הפירושים האלו אתה רואה שכל אחד חיפש והסתכל עליהם בזכוכית מגדלת, כי לא היה כזה ברור מה היה החטא שלהם. אם החטא שלהם היה כל כך ברור והיה שקוף, אז היו אומרים, הנה, זה החטא שלהם וזהו, מה אתה מסתפק בכלל? אבל החטא לא היה ברור, ואתה רואה שכל אחד אומר משהו אחר, וזו הייתה הגדלות. שני בני אהרון, כמו שמשה רבנו אמר לאהרון, שבקרובה יקדש ועל פני כל העם יכבד. אמר לו משה, חשבתי שאני ואתה נהיה אחד מאלו שהקדוש ברוך הוא יתכבד בהם, אבל אני רואה שהם גדולים יותר מאיתנו, שהקדוש ברוך הוא בחר בהם, הם יהיו הקורבנות ציבור. ראיתי דבר יפה שאומר האור החיים הקדוש, עוד לפני שנגיע לעניין של פטירת שני בני אהרון. האור החיים אומר, ביום השמיני כתוב קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. יש כאן ויהי ביום השמיני, קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. יש כאן שלושה חלקים בפסוק. אומר האור החיים הקדוש, כשאדם הולך ופוסק גדולה למישהו, זאת אומרת שהוא הולך עכשיו והוא רוצה, היום זה נקרא, לתת לו איזה משרה או להגדיל אותו, כמו שכאן, משה רבנו הלך והגדיל את אהרון, פסק לו כהונה, לא הוא לזרעו אחריו, לא הוא לבניו. אז הוא אומר שקשה מאוד שהאדם יעשה את זה בצורה כל כך מושלמת, כי אחרי הכל קשה כשאול קנאה. זאת אומרת שגם משה רבנו, יש לו איזה, היה יכול להיות לו פה איזה צביטה בלב. אני הייתי צריך להיות פה הכהן, אני הייתי צריך להיות הכהן הגדול. משה רבנו היה כהן גדול רק במשך שבעת ימי המילואים. אבל אחרי שבעת ימי המילואים, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, חביבי, תן את זה לאהרון. אתה, בגלל ששבעה ימים הייתי מפציר בך, אומר לך, לך תגאל את עם ישראל, ולא רצית, אז עכשיו לא הגיע, עכשיו לא אתה תהיה הכהן. אהרון יהיה הכהן, הוא בניו. זה אומר, גם אם משה רבנו הולך ועושה את זה לאח שלו, אחיו הגדול, הוא עושה שהוא יהיה הכהן הגדול, אבל בפנים, בתוך הזה, יכול להיות פה איזה צביטה, למה הוא ולא אני? למה הוא יהיה כהן, הוא בניו, עד סוף כל הדורות ולא אני? אבל משה רבנו אומר, תראה, שכשהוא עשה את הדבר הזה, אז הוא עשה את זה בשלמות גדולה. דבר ראשון הוא אומר, ויהי ביום השמיני. כשמשה רבנו נצטווה, מיד כשהגיע היום השמיני, תכף ומיד, בזריזות. איך שהגיע היום השמיני? תחילת היום, ביום השמיני בבוקר,
הלך ועשה את השליחות שלו, לקרוא לאהרון. דבר שני, משה רבנו יכל לקרוא רק לאהרון, להגיד לו, תשמע, אהרון הכהן, בארבע עיניים, אתה כהן, טוב, אחרי שהוא יקרא לו, ילך ויקרא לעזר, יקרא לנדב, יקרא לאביהו, הוא לא חייב לקרוא גם לאהרון וגם לבנים שלו ביחד, כולם יחד, הוא לא חייב. אבל הוא קרא משה לאהרון ולבניו, בלי לשנות ממה שהקדוש ברוך הוא ציווה. ודבר שלישי, הוא לזקני ישראל. אומר משה עכשיו הולך ופוסק גדולה, עושה שאהרון יהיה כהן גדול ושכולם יכבדו אותו. הוא יכל להגיד לאהרון הכהן, בוא ללשכה שלי, אהרון, אתה יודע, אני קיבלתי צו מהשם, אתה כהן גדול, אתה מקריב לאנשים את הקורבנות שלהם. לא חייב לעשות את זה בפרסום גדול, לפני כל זקני ישראל, לפני כולם. אבל משה היה טהור לב, ומשה קפה את הרגשות שלו ורצה לעשות את רצון השם. ולעשות את רצון השם, רצה לעשות פרסום גדול לרצון השם. זה רצון השם שאהרון יהיה כהן, אז אהרון יהיה כהן גדול. איי, אבל הרי יעבו מצוות לי בלב. אני לא מעניין אותי הצוויתות שלי, הלב שלי לא מעניין אותי, אותי מעניין רצון השם. ככה, זה היהודי השלם. איך באמת מגיעים למצב כזה? ספרים על רבי יעקב יוסף הרמן, בעל המחבר שחיברו עליו את הספר, הכל לאדון הכל. הוא היה חמיב של הרב חיים פנחס שיינברג, שנפטר לפני כמה שנים בירושלים. היית חמיב? כן, הוא היה חמיב. היה חמיב. כשהוא הגיע לפה, לארץ ישראל, עוד לפני שנים רבות, הגיע לארץ ישראל, אז הוא הגיע באונייה. והאונייה הטילה ככה, ממש נכנסה לנמל, וזה היה כבר זמן של בין השמשות של שבת. אז כשהוא הגיע, הוציא את המזוודה שלו, הוציא את המזוודה שלו מהאונייה לנמל, וזהו. אמר, כאן אני משאיר את הדברים, עכשיו כבר בין השמשות, אסור לי לגוע, כאן אני משאיר אותם, וזהו, אני הולך הבית, היה לו איזה מישהו קרוב בחיפה, זה היה דרך, בערך שעה ללכת, אבל הוא לא רצה, לא, אני לא מטלטל, לא נוגע, יש פה דברים שהם מוקצה. אז אמר לו שם מישהו שאחראי, אתה יודע, אדוני הרב, אתה תגיע לפה מחר, אולי אתה תמצא פה את הסימנים של העגלה שהייתה. העגלה? כן, כל הרכוש שלו יהיה, הוא בא מחוץ לארץ. את כל המזוודה שלו, כל הרכוש שלו הוא הביא. ועכשיו אומר לו מישהו, אדוני, אתה לא תמצא את המזוודה פה מחר, המזוודה לא תהיה. אז הוא אמר, אותי לא מעניין. אני משאיר פה את הכל ולא מחלל שבת. והוא הלך ומספרים שהשמחה שבאותה שבת הייתה כל כך גדולה, כל השבת הוא פשוט שמח על זה שהקדוש ברוך הוא זימן לו כזה ניסיון שהוא יצליח לשמור את השבת. אז מישהו שאל אותו, נו הרב, בסדר. אז הבן אדם צריך להגיד ברוך דיין האמת על הרכוש שלך שהלך לאיבוד. אבל מה אתה כל כך שמח? אז הוא אמר, הקדוש ברוך הוא נתן לנו כל כך הרבה דברים. הקדוש ברוך הוא לא חייב לנו כלום. והוא נתן לנו כל כך הרבה דברים. כל יום אנחנו אומרים, ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך ובכל מאודיך, אפילו נוטה בכל ממונך. אפילו כל הממון שלך תיתן לו בשביל הרצון שלו. אז הוא אמר, כל כך הרבה הקדוש ברוך הוא נתן לנו. לי לא יצא אף פעם להחזיר משהו לקדוש ברוך הוא. מה אני אתן לו? וכי יצדק מה ייתן לך? מה יצדק בן אדם מה שהוא ייתן לקדוש ברוך הוא? לא יצא לתת לי. עד שיש לי הזדמנות לעשות את רצון השם ככה, ולהרגיש שאני נותן משהו, את כל הרכוש שלי, אז אני לא אעשה. אז הוא היה כל כך שמח. במוצאי שבת, אז הוא הלך וחזרה לנמל, בשביל לראות, אולי יש איזה שימצא משהו, הלך וראה שהמזוודה שלו עומדת באותו מקום, שום דבר לא היה חסר שם. גוזת ציפורניים אחד לא היה חסר. אבל זה מי שעושה את רצון השם. גם הקדוש ברוך הוא עושה לו את רצונו. אומר האור החיים הקדוש, משה רבנו קפה את הרגשות שלו בשביל לעשות את רצון השם. זה רצון השם. פרשת השבוע, אז אנחנו קוראים על אהרון, מה שהתחלנו איתו. וידום אהרון. וידום אהרון. כשאהרון הכהן נפטרו לו שני הבנים הקדושים האלו, וידום. מה זה העניין של וידום? אז פשט. וידום, שתק. אהרון לא דיבר כלום. יש עניין אבל יותר גדול בוידום הזה. אנחנו יודעים שיש משהו שמורכב, הבריאה מחולקת, חי, צומח, דומם. כשאתה פוגע במישהו והוא יכול, הוא מדבר, אז הוא יתרעם מיד, הוא יכול להגיב. מה, אז כן, בטח, הוא יגיב, לא רק יכול. אתה תעשה לו משהו שלא מתאים לו, והוא זה, אז הוא מיד עלה עשן באפו ויש מפיו תוכל.
אם אתה עושה את זה לבהמה, לדבר היא לא יכולה, אבל לנהום או להשתולל, זה כן היא יכולה. אם אתה תיקח איזה קטר או איזה מספריים כאלו שגוזמות ירק, ואתה תלך ותשחית פה עכשיו ירק, אז נכון, אתה לא תשמע שום צעקות, אבל אחרי כמה ימים, אתה תראה שהירק התייבש. היה בהתחלה ירק כזה יפה, עכשיו הוא כבר היה בשמש, זרחה עליו השמש כמה ימים, התייבש, השתנו פניו, כוסו פניו חרולים. זה כשזה צומח. בדומם, אם אתה תיקח חולות ותהפוך אותם מפה, תשים אותם פה, תיקח אותם מפה ותזרוק אותם בחזרה לפה, היה חולות ונשאר חולות, לא קרה, לא נשתנה, טעמו לא פג ורחו לא נמר, נשאר אותו הדבר. כשקרה את מה שקרה לאהרון הכהן ונפטרו שני בניו, וידום אהרון, אהרון עשה את עצמו דומם. איפה שתשים אותי, ריבונו של עולם, שום דבר, אני דומם, אני כמו חול. מה שתרצה תעשה איתי, אני מבפנים דומם. זה המעלה הגדולה של אהרון הכהן, וידום אהרון. אומרים אבל שפעם, הבן של התפארת שלמה מרדומסק, הגיע לקוצק. אז הוא, כשהוא הגיע לקוצק, אז שאל אותו הרבה מקוצק, נו, אולי תגיד לי איזה חידוש, מה אבא שלך אמר, התפארת שלמה מרדומסק, היה אדמור גדול. אז הוא אמר לו, אבא שלי אמר, שאצל אהרון הכהן כתוב, שכשנפטרו בניו, אז הוא אמר, כתוב, וידום אהרון. אהרון שתק, אהרון היה דומם, מצב כזה, אפילו מבפנים לא הרגיש שום תרעומת. אומר רבי דוד המלך אמר, למען יזמרך כבוד ולא ידום. השם אלוהי לעולם עודך, אמר דוד המלך אמר, חסד ומשפט אשירה, עם חסד אשירה, עם משפט אשירה, ריבונו של העולם. אצלי זה לא מצב שאם תעשה לי משפט או תעשה לי איזה משהו שאני לא מבין, אז אני יושב בשקט, אז אני דומם. אני המעלה שלי רוצה להשיג מעלה יותר גדולה, ולא ידום. אני אשיר לך גם על מה שאני לא מבין. גם משהו שאני... מה זה? ראש בקיר, זה הרי בדיוק הפוך עם מה שצריך להיות, ואני לכאורה מפסיד פה, ואני... ולא ידום, אני לא אהיה דומם. אני עוד אשיר לזה. זה המעלה הגדולה של דוד המלך. ונסיים. דוד המלך אומר, עודך על כי... נוראות נפלתי, נפלאים מעשיך ונפשי יודעת מאוד. לכאורה צריך להבין, תחילת הפסוק וסוף פסוק. אתה אומר עודך, על כי נוראות נפלתי ונפלאים מעשיך. תשמע, אתה ריבונו של העולם, אתה עושה פה דברים נפלאים, אני לא מבין כלום. נוראות נפלתי, נוראות אומרים, נוראות נפלתי ונפלאים מעשיך. אחר כך הוא אומר, ונפשי יודעת מאוד. אז תחליט, אתה יודע או לא יודע? אתה אומר... עוד אחד, כי נוראות נפלתי, אני מתפלא מאוד. ונפשי יודעת, אחר כך אתה אומר ונפשי יודעת. אז אתה יודע או לא יודע? דוד המלך אמר, פשוט, הבן יש חיים מביא משל למה הדבר דומה. היה איזה ילד אחד שהיה הולך למלמד שלו, שב ללמוד. יום אחד הוא חזר, ככה בוכה, הלוך ילך ובחור, בוכה. מה קרה? אבא, יום המלמד הרביץ לי. מה זה? חילה אותי כמו שצריך. למה? לא יודע. אני לא יודע מה כמה עשיתי, לא עשיתי שום דבר. סתם הוא הרביץ לך? הוא אומר, לא יודע, הוא שאל אותי איזו שאלה, על שור שלגח את הפרה. אני מבטיח לך אבא, אני לא התקרבתי בכלל ליד הרפת. לא פתחתי את הרפת. אני לא יודע מה הוא חשד בי, שאני הלכתי, פתחתי את הרפת לשור, השור ברח, נגח את הפרה. מה אני אשם? מה אני עשיתי? אמר לו, אבא שלו, אתה כמו פרק בהמה מקשה אומרים. טיפש מטופש אתה. אתה גם לא יודע על מה הרב יקע אותך. הרב לימד אותה משנה, שור שנגח את הפרה. מה הדין? פרה מעוברת. לא ידוע. אם השור נגח את הפרה כשהייתה מעוברת, או אחרי הלידה, אז השור לא פגע בבלה. זה, והילד, לא בכלל, היום שלא היה בעננים. שמע את השאלה, הוא חשב שהרב מאשים אותו. אמר לרב, לא יודע, שכאילו אני לא פתחתי את הרפת, לא עשיתי כלום. אז אומר רבי נשחר, יש אדם, שהוא לא יודע, אבל לפחות הוא מבין שהוא לא יודע. ויש אדם שהוא לא יודע, הוא בטוח שהוא יודע. ולכן יש לו שאלות. דוד המלך אמר, ריבונו של העולם, עודך על כי נוראות נפלתי. קודם כל, אני אומר לך, ריבונו של העולם, אני לא מתחיל בכלל לחשוב שאני מבין פה איזה משהו במהלך של החיים, למה זה מקבל ככה ולב זה מקבל ככה. למה זה טוב לו וזה רע לו? לא, עודך, על כי נוראות נפלתי ונפלאים מעשיך.
עכשיו אז אני יכול, ונפשי יודעת מאוד, אני יודע שאני לא יודע, בשביל זה אני יכול גם להודות לך. אבל בן אדם שלא יודע, אז יש לו שאלות. בן אדם שהוא מבין שמגיע לו, אז כשהוא לא מקבל יש לו טענות. אבל בן אדם שמבין, שמע, אני לא מגיע לכלום. קיבלתי, מצוין, תודה על מה שנתת לי. ככה זה, אומרים לפעמים. אם בן אדם נתן הלוואה למישהו, נגיד 100,000 שקל, כל חודש הוא מקבל 10,000 שקל. החזר בעשרה התשלומים. כשמגיע החודש ה-11, הוא יבוא לבקש עוד? מה פתאום? לא מגיע לך בכלל. אבל אם בן אדם היה נותן לך קבוע כל חודש חסד, נטו, לגמרי, בלי שביקשת, לא מגיע לך, אבל היה נותן לך כל חודש, היה נותן לך 10,000 שקל. כל חודש. נגמרו 10 חודשים, אתה תבוא גם בחודש ה-11. למה אתה בא? כי גם מה שנתת לי עד היום לא הגיע לי ונתת לי. ואם הוא לא ייתן לך, אתה תיחס? לא מגיע לי, למה שאני ייחס? זה דוד המלך אמר, ונפשי יודעת מאוד, לא מגיע לי כלום, אני יודע שלא מגיע לי. אבל אני אומר, אתה השם לא תכלה רחמך ממני. חסדך ועמיתך תמיד יצירוני, עד היום היה חסד. אז תמשיך, תמיד יצירוני, שיהיה עוד פעם, עוד חסד ועוד חסד. כי גם מה שנתת לי עד היום זה היה חסד, אז למה שתפסיק? בשביל זה יש לנו את הזכות, בשביל זה יש לנו את הכוח להתפלל. היה יהודי, מנהל תלמוד תורה שנסע לדרום אמריקה לאסוף כסף בשביל לצורכי התלמוד תורה, לא כל כך, הלך לו. אז אמרו לו, תיסע לשוויץ. נסע לשוויץ. הוא היה צריך להיפגש שם עם איזה יהודי, ושלא יודע מה, נתנו לו את הכתובת, שלחו אותו לשם. הוא הגיע לשם, הגיע לשוויץ, מהשדה תעופה, עד אותו המקום, לקח לו נסיעה שהוא התאחר ב4.5 שעות. זאת אומרת, הוא היה צריך להגיע ב-12, הוא הגיע במקום ב-12 ב-4.5. אדוני, המשרד סגור בשעה כזאת. קבענו שעה, לא באת. טוב, אמרו לו, תראה, תנסה לתפוס את אותו בן אדם בבין מנחה לערבית, בבית הכנסת, תיגש, אולי תדבר איתו שם. הוא ניגש לבית הכנסת, פגש את אותו יהודי שהוא היה אמור, אומר לו, תשמע, אני באתי, התעכבתי, היה 4.5 שעות איחור, אבל מה אני יכול לעשות? והתחיל לספר לו על הבית ספר, על התלמוד תורה, על מה שיש לו, על מה שהוא צריך. או יהודי, היהודי שם שמע, נתן לו 600 פרנק. הוציא 600 פרנק ונתן לו. כמה זה? זה לא עשיתי חשבון, נתן לו. הוא לא היה עוד צריך ללכת לעוד כמה מקומות, קיבל את זה וחזר בחזרה לשדה תעופה. הגיע לשדה תעופה, אז הוא פוגש שם שני יהודים שעובדים במסחר של שיווק קופסאות שימורים. אז הם שואלים, נו, יהודי מוצא יהודי? אז הם שואלים אותו, נו, מה אתה, זה, מאיפה באת, אולי אתה הולך? אז הוא אומר להם, תשמעו, אני הגעתי, אני הייתי צריך לאסוף ככה וככה, מחר אני צריך לחלק משכורות, וחסר לי עוד מהחשבון 50,000 שקל. ועדיין אין לי אותם, אבל אני בוטח בקדוש ברוך הוא, עד היום לא חסר לנו, לא יחסר. אז הם צוחקים עליו, נו באמת, אתה חילקתי רציני קצת. זה 50,000 שקל, אתה חושב שזה בשניות יבוא? אם אתה לא תלך ותפעל ולא תעבוד על זה, זה לא יבוא. ואם אתה אומר שעכשיו נסגר לך שם איזה בסטה, הוא נתן לך רק 600 פרנק, אתה צריך עוד 50,000 מזומן. אמר להם, מבטחי בהשם אלוקיי. כשהם עדיין שמה, אז הוא קיבל הודעה מאותו יהודי שנמצא שמה, מצאת החן בעיניי, אני מעביר לך לחשבון עוד 50,000 שקל. הוא לא דיבר איתו על הסכום הזה. אז הוא מצאת החן בעיניי, אני מעביר לך עוד 50,000 שקל לפרטי החשבון שלך בבנק. והוא רץ להגיד להם, תשמעו, עכשיו אני קיבלתי הודעה שהוא ככה וככה. הסיפור לא נגמר, הוא הגיע לארץ, והחשבון קיבל את ה-50,000 שקל, והוא חילק את המשכורות, ואז שואלים אותו, נו, ותגיד לה, אבל איפה היית? מי הנדיב הגדול הזה? אז הוא אומר להם, אני הייתי אצל פלוני ופלוני. אומרים לו, מה? אצל פלוני היית? הרי זה ידוע שהוא נותן לכל היותר 18 פרנק, 36 פרנק, בזמן הקבלת קהל שלו, באים הרבה אנשים, זה מה שהוא נותן, זה הסכומים שלו. אתה תקבל סכום כזה בכלל? אז הוא אמר, תראה, אני ישבתי 4.5 שעות, אני מתבשל, בראש של עולם. זה לא בשבילי, זה בשבילך. אני צריך להגיע מהר בשביל לדבר עם אותו פלוני, בשביל שיהיה לי משכורות, שאני ישלם למלמדים, שמלמדים תורה. מה הם מלמדים? את התורה שלך, מחנכים ליראת שמיים. ריבונו של עולם, תעשה תורה, תפתח לי את הפקקים. והקדוש ברוך הוא סוגר לו את הפקקים, כי הוא יודע, אם אתה תגיע בזמן שכולם נמצאים, הוא לא יסתכל עליך, הוא ייתן לך 18 פרנק. אני רוצה לתת לך 50,000.
אז אני צריך לעקב אותך, לתקוע אותך פה 4.5 שעות. ואתה תגיע בין מנחה לערבית, ויהיה לו סבלנות לשמוע אותך, ואתה תמצא חן בעיניו, והוא ייתן לך את מה שאתה צריך. והיהודי 4.5 שעות חושב, ריבונו של עולם, נו באמת לכבודך תעשה. זהו, כשבן אדם חושב, אני לא יודע, אז בנפשי יודעת מאוד. כשבן אדם מבין שהוא לא מבין, אז הוא יכול להגיד ריבונו של עולם, בנפשי יודעת מאוד. אז באמת, אתה, מה שאתה עושה זה טוב. זה למען איזה מרחה חבוד ולא ידום. זה המעלה הגדולה, שהאדם יודע לקדוש ברוך הוא על מה שהוא עושה איתו. משהו הוא מבין, לא מבין, לא להיות דוממים. עם זו יצרתי לי תהילתי יספרו, בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו? עם זו יצרתי לי, אומר הנביא, בשביל שתהילתי יספרו. שנספר את התהילות של השם, שנהלל ונודה לקדוש ברוך הוא. ככה זה השמע של הקדוש ברוך הוא שאנחנו משבחים אותו, מודים לו, אומרים ככה בדרך הלצה, בפרשה שלנו יש תומעת שרצים. איך אומרים? שרצים. שרצים. לא תומעת שרצים. יש תומעה שבן אדם שרצים, שאנשים רצים. רץ, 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 רץ. מה אתה רץ? הקדוש ברוך הוא משגיח עליך, הוא מכוון עליך בהשגחה פרטית. למה אתה רץ? לא, כי אם לא, אני אפספס. כי הוא ייקח לי. הוא לא ייקח לך. הכל שלך. מה אתה דואג? מה שמגיע לך ירדוף אחריך, ומה שלא מגיע לך, גם אם תרדוף אחרי זה, זה יברח ממך. זה לא יישאר אצלך. זה משהו ככה, תומעת שרצים, שאנשים רצים, הם רצים, הם רצים. אנחנו רצים לחיי העולם הבא, אנחנו מאמינים שהכל מאיתו יתברך. אנחנו מאמינים שמה שמגיע לנו, אף אחד לא ייקח לנו, ומה שלא מגיע, אנחנו לא צריכים את זה. זה הכל מאיתו. זה האמונה והביטחון שאדם צריך להתחזק בזה, שם יעזר לנו, שנתחזק בעניינים האלו, שלהודות להשם, שתהילתי יספרו, נזכה בעזרת השם. לכל ההבטחות הטובות, כמו שאומרים, חזק, קיים לנו נחמות ישעיה, שהקדוש ברוך הוא יקיים לנו את הנבואות והנחמות שיבטיחו לנו הנביאים בקרוב, אמן. אמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא, הקדוש ברוך הוא יזכה את ישראל.